ערב טוב לכם מירושלים, ערב יום ירושלים, חג שמח, אנחנו במשדר המרכזי כאן בערוץ 20 עד השעה 9. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אנחנו פותחים איתך, קובי שלום, ערב טוב, חג שמח. קובי שומע אותנו? שומע אותך, שומע אותך. שלום קובי. ואנחנו פותחים קובי עם ענייני ישראל ואיראן, אחרי מתקפת הסייבר, הכרזה, איך נגדיר אותה? אנטישמית של חמינאי, מאיים בהשמדת ישראל. כן, לא רק מאיים בהשמדת ישראל, הוא מדבר על הפתרון הסופי. ראה ערך היטלר, יימח שמו, הוא בוחר לציין את היום הזה של ערב יום ירושלים, ממש באמצע מלחמת ששת הימים, מבחינת התאריך, אפילו מישהו מיועציו דואג להזכיר את האירוע הזה, עד כמה הגענו למצב כזה, והוא מדבר על הפתרון הסופי. ישראל לא רק שהיא תימחק מעל המפה, ישראל לא רק שתחטוף מכה אנושה, במידה והיא תמשיך עם כל ההסלמה שלה בגזרה שלנו, היא גם תהיה במצב כזו שהיא תהיה סוף סוף הפתרון הסופי. מה שלא צלח בזמן הנאצים, או בלשונו, בזמן הגרמנים, אנחנו נשלים את האירוע הזה עכשיו. נתניהו לא נשאר חייב, מיד עונה לו נתניהו, מי שמאיים על מדינה אחרת, סופו של דבר ימצא את עצמו גם כן במצב מאוים. כן, אז זה בציר שבין ישראל לאיראן, ובואו נלך למה שקורה כאן קרוב לבית. קובי, היום פיגוע ירי סמוך לחווארה. כן, אנחנו מדברים שוב על התחממות בגזרה הזאת של יהודה ושומרון. אתה רואה את זה בכמה וכמה סדרות, ברוך השם זה נגמר בצורה טובה, כאשר מדובר במחבל פלסטיני שעומד באמצע היום, 16:00, עם כלי נשקו, מכוון אותו לעבר תושב אחד היישובים ברחבי יהודה ושומרון, באזור השומרון. האזרח הזה נמצא בתוך האוטו, יוצא מן הרכב, בעוד אחד משני הקטינים שהיו בתוך הרכב, מתקשר למוקד המועצה, ואז מתרחשות להם במקביל שתי פעולות. גם כוח של צה"ל מגיע מצפון, במקרה הזה מכיוון בסיס ההדרכה בת 3, איפה שנמצאת החטיבה. הצד השני, האבא שולף את הנשק, יורה באוויר, יורה לעבר כיוון כללי של המחבל. המחבל רואה שהאירוע הזה לא צולח מבחינתו, ואז נמלט, אירוע שהיה יכול להסתיים בהחלט אחרת. תשבחות גדולות האיש הזה מקבל ממערכת הביטחון, כמובן שכברגע זה לא ניתן לפרסם את שמו מטעמים המובנים, אבל בהחלט אירוע מוצלח מבחינת המשפחה, אבל לא מוצלח מבחינת מערכת הביטחון. שוב, סנוניות נוספות המעידות על כך שמשהו מתרחש בשטח, כן. ביהודה ושומרון. קובי, בוא נלך עכשיו על מה שמתרחש היום באזור גבול ירדן, אירוע חריג. כן, אני חושב שאמיר, זה אירוע חריג בשל העובדה שגילינו אותו. אירועי הברחה קורים כל הזמן. כמו שאומרים, פרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים שלנו, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב, אמיר. אמש מודיע אבו מאזן בפעם המי יודע כמה על הפסקת היחסים עם ישראל. מה המשמעות של הדברים האלה על רקע הדיבורים על תוכנית הסיפוח, ברוך?
אז נכון מדויק, אתמול אחרי שכבר קמו 20 ועדות, אחרי ש-11 פעמים בעבר אבו מאזן איים לבטל את ההסכמים, הוא קרוב מאוד מאוד יותר מאי פעם, אבל הוא עדיין לא שם, צריך לומר. מי שגם מאותת בכיוון הזה, סאיב עריקאת, שאומר לפני מספר שעות, שכל המטרה של ההצהרה להחזיר את הקטר אל המסילה. התזמון הוא תזמון לא סתמי, אבו מאזן המתין עד שתקום ממשלה בישראל. הדברים שהוא אומר היום מכוונים גם למועצת הביטחון של האום, שצריכה בשעות הקרובות להתכנס. וכדאי שנשים לב לכמה מהמונחים שבהם משתמש אבו מאזן, לדעתי המונחים אלו הם חשובים מאוד. בואו נשמע דברים שהוא אומר אתמול. إن منظمة التحرير الفلسطينية ودولة فلسطين قد أصبحت اليوم في حل من جميع الاتفاقات والتفاهمات مع الحكومتين الأمريكية والإسرائيلية ومن جميع الالتزامات المترتبة على تلك التفاهمات والاتفاقات بما فيها الاتفاقات الأمنية على سلطة الاحتلال الإسرائيلي ابتداء من الآن أن تتحمل جميع المسؤوليات والالتزامات أمام المجتمع الدولي. ברוך, אז כמה אבו מאזן קרוב לממש את האיום הזה הפעם? הוא עדיין מספיק רחוק. שים לב מה הוא אומר. הוא אומר, אנחנו פטורים מההסכמים. הוא לא השתמש בלשון הרבה יותר ברורה, כגון מחקנו, נבטל אותם וכולי. אבל גם הפעולות שקורות בשעות האלה מעידות שהוא עדיין רחוק מספיק. במשך כל היום מתייעצים הפלסטינים עם מדינות ערב, עם האירופאים. הממשלה הפלסטינית בעוד שעתיים תתכנס לדון באיך עושים את זה. הפתח והמנגנונים מתכנסים מחר. אבל אם אנחנו שואלים למעשה על מה הם מלינים, ממה הם היו רוצים, איזה מצב חדש ליצור לאחר שיבוטלו ההסכמים, אפשר לשמוע את אחד מהאנשים הקרובים לאבו מאזן, עזאם אל אחמד, חבר בכיר בפתח, שאומר רק הבוקר מה אנחנו רוצים למעשה לשנות. בואו נאזין לדברים שאומר עזאם אל אחמד. אין לנו, אוקיי, אין לנו גם את הדברים. אם זה לא, כן. אז הוא למעשה אומר, אנחנו מדינה תחת כיבוש, אנחנו מבקשים הגנה בינלאומית לתושבינו, ליבוא, לייצוא. הוא אומר, אנחנו רוצים לבטל את הסכמי פריז הכלכליים, להתחיל ולייבא בכוחות עצמנו, נבטל את הדרכון, שהוא דרכון שיש בו סימנים להסכמי אוסלו, וננפיק דרכון בנפרד. אבל בזמן שברשות הפלסטינית אומרים, כולל לנו אתמול בלילה, שזאת הצהרה אמיתית והיסופית לחלוטין, אפילו השתמשו במילה סופנית, הרי שכשאתה מתרחק קצת מדוברי הרשות, אתה מבין למעשה את התמונה האמיתית. במשך כל היום שלך הרשות, שים לב, זה מעניין מאוד, שליחים להבין מהי התגובה הישראלית. יש אכזבה ברמלה מכך שישראל לא נפלה מהכיסא לאור הדברים האלו. יש פה ניסיון ברור להביא את האירופאים חזרה אל השולחן. ההמלצות שמעלה עזאם אל אחמד ודומיו ברורות לראשי המנגנונים שהם לחלוטין לא ישימות, איך ניתן לייבא סחורה אם ישראל לא מאשרת. אומר לנו קצין מודיעין בכיר ברשות הפלסטינית, אין תוכנית ממשית לבצע את ההתנתקות. בינתיים, נכון ללפני שעה, התאום הביטחוני חי, קיים ופועל כתמיד. היבט נוסף, אומרים גורמי פתח, איך אנחנו מעיזים לפרק את הרשות בזמן שהחמאס בעזה מתבססת, זאת תהיה בכייה לדורות. ולכן אני אומר, אמיר, מה שאמרתי לך פה רק שלשום, נשק יום הדין שאותו רוצים הפלסטינים להפעיל, עדיין כמובן לא הופעל, אחריו אין דבר. והשאלה ששואלים היום ברמלה, האם אבו מאזן הולך ללחוץ על הכפתור האדום? כן. בינתיים הוא לא שם. ברוך ידיד, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו על הפוליטיקה, אומרים שלום וערב טוב לדני זקן, הפרשן הפוליטי גלובס, גלי צהל. דני, שלום, ערב טוב לך. אהלן, ערב טוב. אז דבר אחד שכבר יורד היום, לפחות היום הזה, בינתיים מסדר היום, החוק הנורווגי. כן, יורד נדחה, הייתי אומר. הוא לא ירד לגמרי מסדר היום. בכל זאת, יש איזושהי בעיה עם החוק הנורווגי, כל עוד הוא לא מקפץ. כלומר, ברגע שכחול לבן, השרים שלה התפטרו, או סגני השרים, או מי שזה לא יהיה, הבאים אחריהם, לפחות חלק מהבאים אחריהם, הם מפלגות אופוזיציה היום, נכון להיום, יש עתיד וחוסן, ואת זה מנסים למנוע, ויש חילוקי דעות על הסיפור הזה, מנסים לרבע מעגל, כי בגץ, כזכור, היה זה ש... בעצם אמר להם, חבר'ה, זה לא יעבור, ומנסים לרבע את המעגל כאן בהקשר הזה,
מצד שני יש את הלחץ גם בליכוד, גם במפלגות החרדיות, כן להעביר אותו כדי להכניס את מי שנמצא בהמשך הרשימה לתוך הכנסת. ועוד דבר שמכניס מתח בין שתי המפלגות, אלו הדברים שאומר היום רונן צור, יועצו של בני גנץ בראיון לגלי צהל. כן, רונן בראיון לילדן בגלי צהל אמר שם בעצם שהוא רואה את גנץ ראש ממשלה עוד לפני נובמבר 21, כלומר המועד שאמור להיות מועד ההחלפה. זה נתפס כאיזשהו זלזול מצד אחד ואולי הערכה שנתניהו יורשע ויפנה את מקומו מוקדם יותר. רונן צור כזכור עם לא מעט, איך נקרא לזה, התנגשויות וחיכוכים ועימותים במהלך הבחירות, גם כנגד גנץ עצמו, גם בתוך כחול לבן, וגם כנגד נתניהו, אחד מהבוטים ביועצים של כחול לבן שהיו לאורך מערכת הבחירות, גם עכשיו פותח את הפה, משחרר את זה. תוסיף את זה לחוק הנורווגי ולעוד כמה חילוקי דעות שהיו, כולל הרעיון של בני גנץ אתמול, שבו הוא דיבר על כך שהוא לא קיבל כיבוד כשהיה בבלפור, ועוד כמה דברים על המעון של ראש הממשלה וכולי. אז יש חיכוכים, יש בהחלט חיכוכים, אבל הם רק מעידים על חבר'ה, בעצם זה ממשלה שבקושי נולדה, ואף אחד לא ציפה שהכל יעבור חלק. לכן אני חושב, אני מאלה שחושבים, שגם אחרי מחלות הלידה, בסופו של דבר ימצאו את הדרך להסתדר, מהסיבה הפשוטה, זה אינטרס כל כך חזק, גם של נתניהו וגם של גנץ, לדעתי גם של מדינת ישראל, שהם יחזיקו בסופו של דבר ויצליחו להמשיך את ממשלת האחדות הזו. דן ניזקן, תודה רבה לך. תודה, להתראות. עכשיו אנחנו אל גל החום, אומרים שלום וערב טוב לאורן אלמן, סמנכ"ל חברת החשמל. אורן, שלום לך, ערב טוב. אהלן אמיר, לך, למאזינים והצופים והצופות. אז איך זה נראה משם 12 דקות אחרי השעה 8? אפשר כבר לסכם את גל החום הזה, או שאתם עדיין שם בכוננות בחברת החשמל? אנחנו, א', אנחנו בכוננות, כי יש גם את מחר. כן. אבל בוא נגיד ככה, כולם מדברים על שבירת שרב, אז אצלנו בינתיים מה ששוברים זה רק שיאים של צריכת חשמל. למרות שאני צוחק עכשיו, אז אצלנו יש מצב חירום בחברה. אנחנו נמצאים בשבוע מאוד מאתגר מבחינתנו, כאשר מיום ראשון למעשה שברנו את צריכת החשמל של חודשי מאי בכל השנה. ביום שני שברנו את השיא של יום ראשון, ביום שלישי את השיאים האלה, ואתמול והיום שברנו את כל השיאים של כל הזמנים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 13,854 מגוואט שהצופים והאזרחים של ישראל השתמשו בהם היום. יש לנו רזרבה שהיא נמוכה מאוד, מה שאומר שאנחנו עובדים קשה מאוד בכדי לעמוד בביקושים המאוד מאוד גבוהים האלה. והעונה הזאת היא בכלל עונה מאתגרת, כי רוב יחידות הייצור שלנו, יחידות הייצור שלנו נמצאות בשיפוצים, ואז אנחנו מגולים מבחינת היתירות שלנו, הרזרבה, אבל אנחנו עובדים קשה מאוד ומצליחים לעמוד במשימה הקשה הזאת. מה מבחינת תקלות במהלך היום הזה? כמה מוקדים עיקריים? אז לא, תשמע, יש תקלות כל הזמן, כי רשת החשמל מאוד חשופה ומושפעת ממזג אוויר ומהסביבה, וכך גם בחום וכך גם בקור. אז יש תקלות שנובעות משנאים שנשרפים או מכל מיני עומסים אחרים. אין איזה משהו שהוא חריג ברמה ארצית. והעובדים שלנו נמצאים, כמו שאמרתי, במצב חירום, כך שהם נמצאים בכוחות מתוגברים, והם מתקנים את התקלות כמה שיותר מהר. כמובן שזה קשה, כי חם מאוד, והם צריכים להתמגן גם מפני הקורונה, עם מסכות וביגוד מיוחד. אבל אנחנו עומדים בזה. התקלות או ההפרעות הן נקודתיות ומטופלות. אורן, והמעבר הזה שידעתם מאז החודש שעבר, שאז רבים מאיתנו היו בבית, ושמענו על ירידה בצריכת החשמל, מטבע הדברים, המשק פעל הרבה פחות, לבין נקודת השיא הזאת שאנחנו מצויים בה היום. המערכת בנויה להתמודד עם המעברים היחסית מהירים האלה? בוא נתחיל מזה שאנחנו מאוד שמחים שיש צריכה גבוהה של חשמל, כי זה מראה שהמשק שלנו, מדינת ישראל, כן, חוזרת לשגרה. בהחלט. יופי. אז באמת בחודשיים האלה של הקורונה, של הסגר, הייתה ירידה של בערך 10%, זה פורסם היום, של צריכת חשמל.
אנחנו רואים שאנחנו חוזרים ושוברים שיאים, גם בגלל החום, אבל אני מניח שזה גם בגלל החזרה לשגרה פחות או יותר. אנחנו ערוכים למצב הזה, זה לא שאנחנו התרגלנו חודשיים לייצר פחות חשמל, ועכשיו אנחנו פתאום מופתעים שיש יותר חשמל שצריך לספק אותו. לנו אין שום בעיה בהקשר הזה, יש לנו בעיות אחרות, כי הקורונה מייצרת, זאת אומרת, המגבלות האלה של הקורונה מייצרות עומס גדול מאוד ותנאים מאוד מיוחדים, ושונים שמפריעים לנו ברמה הטיפולית, אבל אתה רואה, אנחנו מסתדרים גם עם זה, אז לאתגרים נוספים, ואנחנו רגילים בהם. טוב, העיקר שבירושלים, בירתנו, יש הרבה אור הערב הזה, ערב יום ירושלים, בזה אנחנו בטוחים, הרבה אור וחשמל כל הזמן. אורן אלמן, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה וממשיכים מיד. חזרנו, רן רזניק, הפרשן הבכיר לענייני בריאות של ישראל היום, מצטרף אלינו. רן, שלום, ערב טוב לך. שלום, אמיר, ערב טוב. אז רק כדי לסכם את העיסוק שלנו בגל החום, יש כמה נפגעים קשה כתוצאה מגל החום הזה היום. כן, שישה פצועים קשה, או נפגעים קשה מגל החום, מאושפזים בבתי חולים, חלקם במצב קשה מאוד, מונשמים ומורדמים, רובם, לא כולם, אנשים מבוגרים שהתייבשו וכתוצאה מהחום. ואתה יודע, בעניין הזה צריך להגיד, שתו הרבה מים, כי זה אחת הפגיעות הקשות של שרב, היא התייבשות. כן, ששתיית מים זה כלל שתמיד טוב לחזור עליו, במיוחד בימים כאלה. טוב, בוא נלך עכשיו, רן, לענייני הקורונה, ואל הבשורה היום מבחינתם של הרבה מאוד ישראלים, פתיחת בתי הכנסת, סוף סוף, אחרי חודשיים. נכון. כן, פתיחת בתי הכנסת, בשורה גדולה מאוד למאות אלפי מיליוני ישראלים, ובתי הכנסת במתכונת חדשה. מוגבלת יותר, עם הגבלות חדשות שלא היו מעולם, אבל עדיין פתיחה משמחת מאוד של בתי הכנסת בישראל, וגם בתי התפילות האחרות של הדתות האחרות בישראל. כן. וזה מצטרף לשורה נוספת, אמיר, של שחרור מהגבלות של בתי קפה ומסעדות בשבוע הבא, של המלונות, של בריכות השחייה, של חופי הים, החל מהיום, ועוד שחרור מההגבלות ומהסגר, ואפילו הייתי אומר שחרור מועץ מאוד מההגבלות והסגר, יותר ממה שמשרד הבריאות תכנן. זהו, ובהקשר הזה כשאתה אומר שחרור מועץ יותר משמשרד הבריאות תכנן, אז כאן אנחנו מגיעים אל שרת התחבורה מירי רגב, שכבר מסמנת נקודת יעד להפעלה המחודשת של הרכבת, למורת רוחו של משרד הבריאות בהקשר הזה. נכון, מבחינת שרת התחבורה החדשה, מירי רגב, לפי הפרסומים לפחות, היא דוחפת, דורשת להפעיל את הרכבת במלואה, גם אם בכפוף להגבלות של משרד הבריאות לתחבורה ציבורית, ההגבלות האלה עדיין יהיו קיימות, ומשרד הבריאות מצידו חושב שזה עוד מוקדם מדי או מהר מדי לפתוח את כל רכבת ישראל, וכל זה על רקע נתונים, אם תרשה לי, שממש מתפרסמים בדקות אלה של משרד הבריאות על הנתונים החדשים של הקורונה, 11 חולים חדשים, או אם תרצה בסך הכל 11 חולים חדשים בישראל ביממה האחרונה, ומספר החולים הכללי בישראל ירד ל-2,812 חולים, 40 חולים מונשמים בבתי החולים, 279 ישראלים למרבה הצער נפטרו, כולל היום בחור בן 33 מצפון הארץ שנפטר לאחר שהיה כחודשיים מונשם, אבל אפשר לראות את המשך הירידה החדה במספר החולים החדשים בישראל. רן רזניק, הפרשן הבכיר לענייני בריאות של ישראל היום. רן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו חוזרים לקראת חגיגות יום ירושלים, היום כאמור ערב יום ירושלים. יוסף ברוס, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. מנכ"ל קדמת ירושלים מבית עטרת כהנים. איך אתם מציינים את יום ירושלים השנה, יוסף? אז השנה באמת קצת קשה,
הגבלות... לא בגלל החום, בגלל הקורונה, כן. החום קטן עלינו. הגבלות של הקורונה ועוד החזרה לאט לאט לשגרה, באמת מקשב, בדרך כלל ירושלים זה היום שבו ירושלים מוצפת במבקרים ומטיילים, והפעם אנחנו במצב קצת קשה. הכנו השנה משהו קצת מיוחד לקראת האירוע הזה, בעצם הכנו סיור וירטואלי על ההתיישבות היהודית המתחדשת של עטרת כהנים בעיר העתיקה. עטרת כהנים היא עמותה שקצת הייתה במחשכים הרבה שנים, ובעצם היא פותחת את הדלתות, קצת ספר את הסיפורים על הרכישות ועל הבתים, וכל בית באמת בירושלים הוא סיפור. לתדמתנו גילינו הצפה אדירה, אלפי אנשים הגישו בקשה להירשם לסיור, ועשרות אלפי אנשים כאילו התוודו לדבר הזה, וממש... שאיך אתה מסביר את זה, פתאום את ההתעניינות המוגברת הזאת? שאלף, ירושלים היא תמיד בלב של כולם. כן. זה דבר שאי אפשר לקחת. וגם אני חושב שאנשים אחרי תקופת הקורונה, מחפשים קצת איזה רוממות רוח, קצת משהו לחזור אל איזה, לא יקרא איזה אי של שפיות, אבל נקודה שהיא בעצם... מרוממת אותנו, מחזירה אותנו קצת לאוויר פסגות שלה אנחנו שייכים. ודווקא ירושלים היא באמת, אתה יודע, היא הלב, היא העיר הבירה, היא בעצם נקודה שממש מחיה אותנו ומחברת אותנו, וגם מחזירה אותנו לששת הימים ולגבורות ולזמן מאוד מאוד מיוחד. וזה, לא, עצוב המצב, אבל מכל לימון מוצאים, עושים לימונדה וקצת לשדרג, ובאמת האהבה המוצפת חזרה היא אדירה. אז אני רוצה לחזור איתך הרגע אל המשימה העיקרית של עמותת עטרת כהנים, חידוש ההתיישבות בעיר העתיקה בירושלים. אתה מצליח להבין למה אחרי כל השנים האלה, בסופו של דבר, זאת נחשבת עדיין משימה של רק משוגעים לדבר, ולא באמת משימה שממשלת ישראל לוקחת על עצמה לחידוש ההתיישבות בעיר הבירה שלה. נכון. האמת שזה... אתה נוגע בנקודה כואבת, כי הרי... שמדינת ישראל, לפני שמדינת ישראל הוקמה, הוקמה גוף שנקרא קק"ל, שהמטרה שלו היא לקנות בתים, ולקנות בתים, קרקעות, ובאמת ליישב את הארץ מתוך המטרה הזאת. ולכאורה זה היה אמור להיות ערך לאומי. זאת אומרת, לא אני ואתה נשנה את העולם, אלא ההפך, מדינת ישראל, כמו שאתה אומר, ובאמת זה נקודה כואבת. אמנם מדינת ישראל היא לא קונה בתים ולא קונה קרקעות, אבל באמת כן להוות תמיכה. אבל מצד שני, לפעמים במצבים כאלה נדרש מאיתנו איזשהו רוממות רוח ואיזשהו עשייה מוגברת כדי לנסות את זה, ו... דחיפה, לתת דחיפה לממשלה כל הזמן, ממשלה שצריכה דחיפה, כן. וגם לתת בעצם, שי עגנון מספר סיפור מרתק. סיפורים על שי עגנון בערב יום ירושלים, זה תמיד נשמע טוב. מרתק, על חסיד שערב פטירתו מבקש עוד שעה לחיות בירושלים. והוא אומר, אתה יודע, הוא מגיע השעה האחרונה, הוא עולה מאוד מאוד גבוה לאיזה הר, ומצופה על כל העיר. שואלים אותו, מה אתה, זה מה שאתה רוצה לעשות בשעה האחרונה לפני שאתה מת? אין לך משהו אחר? זה דווקא לראות את ירושלים? אז הוא אמר, ככל שרוצים לבנות את ירושלים למטה, כך היא נבנית למעלה. ככל שאתה הולך בירושלים של מטה, כך היא נבנית בירושלים של מעלה. וזה חלק מהעניין, זה לא רק העניין הטכני איך לבנות, זה ההשתוקקות, וזה הרצון לבנות, וזה הרצון לריבונות, וזה הרצון לבנייה, זה בעצם מה שגורם ומעודד את הבנייה, וזה אולי האתגר שלנו כיום. ולסיום, מה לגבי סוגיית הביטחון האישי, למי שבכל זאת מגיע, יגיע מחר לבירה לחגוג, תכף גם נדבר על זה? אז בירושלים, ברוך השם, נמצאת בידיים טובות של משטרת ישראל, והמדינה שעושה עבודה טובה לכל אורך השנה, יש אזורים קצת בעייתיים, שעדיין נדרשים לטפל ולחזור, להחזיר תחושת הביטחון, אבל ברוך השם נמצא במקום טוב, וזה הזמן לבוא לבקר. השערים קצת נפתחים, וירושלים מחכה לכולן. יוסף ברוס, מנכ"ל קדמת ירושלים מבית עטרת כהנים, תודה רבה לך. תודה לך. שבאת אלינו. סגן אלוף במילואים מאיר אינדור, שלום, ערב טוב לך אדוני. ערב טוב. עמותת עמקה לביב, אנחנו לקראת ריקוד הדגלים, שהיה אמור להיערך מחר, יערך מחר, תכף נדבר באיזה מתכונת, אבל אנחנו רואים מדי שנה השתתפות של עשרות אלפים, השנה בגלל הקורונה, במתכונת מאוד מצומצמת, וגם זה אחרי מאבק שלכם שהגיע עד לבגץ. כן, אבל אנחנו רגילים את זה, זה סוג של ריטואל במדינת ישראל. אנחנו בתוך עמנו יושבים כבר 40 שנה, ובכל פעם, או של עתירות של השמאל, או משטרת ישראל. למה? יש לי הסבר. כי הם יכולים.
פשוט ככה. אבל למה הם יכולים? הם לא אנשי שמאל. אבל אנשי שמאל, כשעושים הפגנה, הם מהלכים סביבם בחרדת קודש, אנשי המשטרה. כי הם עטופים במגננה של העיתונות ומערכות המשפט. אבל כשיש משהו שמוחזק של המחנה הלאומי, או אז, כל בליטות הרגישות מתעוררות. והנה לך, תראו את ה, גם הצופים, את האבסורד. לפני חודשיים, במשך כל החודש, שאנחנו נמצאים בהסגר, מדינת ישראל מאפשרת הפגנות של הדגלים השחורים והשמאל, ובכיכר מלכי ישראל, 3,000 איש כמעט, עומדים לך ושם צפופים ועומדים. וכשזה מגיע ותממה, לריקוד הדגלים? מגיע לריקוד הדגלים, שהוא מאורגן על ידי אנשים בעלי אחריות לאומית. כן. אני מודיע פה לצופים, אני לא חוזר לבתי הכנסת הסגורים, כי אני חושב שזו פעולה שיוצאת בגלל פעילות יתר של לוביסטים. גם בגור אגב לא חוזרים. כן. גור של ליצמן. ואני אומר לשופט, לשופט מת שהוא מכיר אותי, אדוני, אנחנו יותר אחראים מכולכם פה על העניין. ולכן מראש קבענו שמפחיתים מעשרות אלפים אך ורק ל3,000 איש, כולם עומדים לאורך החומה, לא נעים ביחד, וחלק בשיירת מכוניות. אומר השופט מלצר, שהוא ישווה את זה לאיזשהו אירוע אחר לל"ג בעומר. אמרתי, אדוני, אתם קבעתם שזה הפגנה למען ירושלים. אתם בבית משפט זה, אתה בעצמך קבעת. מה זה היית? למה אתם מתענים לנו כל פעם? אז בוא נתכנס. ובסופו של דבר, כן. רצית לשאול סדר. לא, בסדר, אני פשוט רוצה שנתכנס, כן. לקראת בכל זאת גם לדבר באווירה חגיגית, לקראת מה שכן יקרה מחר, ובשתות כמה אנשים. אבל אני עדיין. לא, כן, אתה תקוע בבית המשפט, אבל אני רוצה לקחת אותך לחגיגה. אני לא יודע מה צריך להיות שם. דרך אגב, עד עכשיו אנחנו לא יודעים איך לאכול את ההסכם שנוצר. אז קודם כל אני אספר על הרעיון, ואני מחויב לקפי חברי הטוב, הרב יהודה חזני, שנהרג במדבר יהודה, הוא היה מייסד הדגלים, הוא צמוד היה לרב צבי יהודה, והוא איש גוש אמונים הוותיק, הגה את הרעיון שעשרות אלפים ירקדו עם דגלים ויכנסו דרך כל השערים לירושלים. זה מה שאנחנו עושים בדרך כלל. והפעם הפשרה במרכאות יהיה רק 600 איש, שהמשטרה עדיין, היא לא יודעת איך היא תפקח על זה, היא מציעה איזו הצעה אבסורדית, שנגיע מגבעת התחמושת, לך את גבעת התחמושת כדי להגיע לכיכר צהל. כן. אבל בסופו של דבר החלטנו לקבל את זה, כי אנחנו לא יכולים להעביר את היום הזה בלי איזשהו מעמד סמלי. כבר אנחנו יודעים ששרים יהיו שם. אני לא מפרט את השמות, גם מטעמי ביטחון. אני חושב שאני קורא לציבור להגיע, אם לא להגיע למורד הזה שמכיכר צהל עד שער שכם, הם יוכלו להגיע עד לשער יפו לאורך, יעמדו עם דגלים, ואני קורא לכולם לצפות בשידורים שיהיו ברשתות, ולכבודה של ירושלים, לכבוד עם ישראל, ואתם יודעים מה? לכבוד גם מערכת המשפט ומערכת המשטרה, שבסוף הגענו לאיזשהו... נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. מחר יום ירושלים. אני מודה לך. ובהזדמנות גם נגיד את הביקורת שבוערת עדיין ביבי. כשזה לא מדובר בהפגנות לא ביבי, אז מותר לקפל אותם. כן ירושלים, אפשר לנקה... טוב, בוא בכל זאת נסיים באווירה טובה עם חגיגות יום ירושלים מחר, ואני מודה לך מאוד שבאת אלינו, מאיר אינדור. תודה, תודה רבה לך. שמעון ריקלין וינון מגל יצאו לסיור במזרח ירושלים לבדוק מה קורה בעיר המאוחדת במלאת 53 שנים לאיחודה. הם פגשו שם פעילים מהשכונה הערבית עיסאוויה. הנה קטע מהתוכנית שלהם שתשודר מחר ב9:15. יאללה, בוא, אתם מי חבר הכנסת? מי מדבר בשם הממשלה? מי שמדבר לעזריה? כך אני אביא, רוצה לך. אנחנו כמו, אנחנו עיתונאים. נו, אז מה עכשיו כל הקטע עם הכפר הזה שכל היום אנחנו שומעים עיסאוויה, עיסאוויה, בקטבים, אבנים, צמיגים, בלגן? מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? אנחנו רוצים לחיות בשקט ושלום. אז למה אתם עושים בלגן? למה עושים בלגן? נבוא נדבר על עיסאוויה. היא חלק מירושלים הכבושה. אני, תסתיר, לא תסתיר, תגיד, לא תגיד, תפרסם, לא תפרסם, אנחנו חלק מהעם הפלסטיני הכבוש.
עכשיו, אני אז למה אתם רוצים להיות ישראלים? מה? למה אתם רוצים להיות ישראלים? אני לא רוצים. יש לך תעודת זהות כחולה? לא, אני לא קיבלתי. אתם נטלתי לי. עשו סקר, שאלו אנשים. הרוב האנשים פה רוצים תעודת זהות כחולה. למה? אם זה כיבוש ואתה פלסטיני, למה אתה רוצה תעודת זהות ישראלית? אני לא רוצה. תחזיר אותי לעם שלי, לאדמת שלי. אין עם כזה. איזה עם שלך? מתי היה עם כזה? תגיד לי. היה, למה? מתי? תגיד לי, שנייה. מתי? שנייה, מה זה? מה זה? על זה אתה מדבר? על זה אתה מדבר? כן, זה התעודת זהות שלי, נכון? כן. אני רוצה להיות ישראלי. אתה לא רוצה? אני ערבי פלסטינאי, כאן שהוא גר. תחזיר את זה. אני גר כאן לפניך. אתה באת, כבשת את ירושלים, יפה? אתה באת כי הכובש, אמרת לי, אדוני, אתה יכול לקבל תעודה או להיות תושב או להיות אזרח. אז לכן שאלתי, מה אתם רוצים? אני רוצה להיות ערבי פלסטינאי, רוצה לחיות בשלווה, בשקט ובשלום. זה מה שאני רוצה. אם ישראל, אם ישראל פה, אפשר לחיות רוצה... בשלווה ובשלום? כן. מה זה? אם ישראל נמצאת פה, אפשר לחיות בשלווה ובשלום? אני לא רואה את זה כרגע. לא רואה. קודם כל, אני רוצה ישראל. אני ב-55, לא ראיתי את זה. קודם כל, ישראל רוצה לעמוד על גבול 67. אולי, אולי. לחיות על 67, על הגבול 67. ותן לי, אני נבחר מה אני רוצה, אחרי שאני אתשחרר מהכיבוש. אתם תמיד דוגלים שאתם העם הכי נבחר והכי טוב. אבל זה נכון. רגע. אבל זה נכון. רגע. אתה יודע בלב שלך. לא. אתה יודע שאנחנו העם הנבחר. לא משנה, לא משנה. אתה יודע את זה גם. כולם יודעים את זה בעולם. לא, רגע, מחמד. העם היהודי זה העם הנבחר. לא, עם יהודי לא שורף אנשים. לא. עם יהודי לא שורף אנשים. אתה יודע, אתה יודע. לא, אני יהודי לא יורה באנשים חדים מפשע. אתה צודק. עכשיו אתה תגיד... אל תגיד לי שאתה יהודי. אתה רואה איך אני... יהודי לא עושה ככה. אתה רואה איך אני אומר שזה לא בסדר? מה? עכשיו אתה תגיד שמי שזורק בקבוקי תבערה הוא לא בסדר. נגד חדים מפשע, כן. אני נגד. אני נגד זריקת אבנים על הכביש. נגד זריקת בקבוקי תבערה על בית חולים. על כל בן אדם חף מפשע. אני נגד. יופי, אני שמח. נגד. מה אתם עושים כדי לעצור? אני רוצה לחיות בשלום ובשלווה. כמו כל בן אדם, כמו שאני עובר למעבר העיר. אז למה אתה... מה הפתרון? שקט ושלווה. אבל מה, מי מפריע לך? מי מפריע לך? קודם כל שעזור. הוא אומר לך, אתה לא מקשיב, אתה לא רוצה להבין. הוא מסביר לך, אני רוצה שקט ושלווה. אני אנסה לתרגם לך, בסדר? כי אנחנו פה במפגש, בין מערב למזרח, הם אנשים לא טיפשים, הם לא פראיירים בכלל. הוא אומר לך כזה דבר, אני רוצה שלווה ושקט. אתה כל הזמן אומר לו, אז תחיה בשלווה ושקט. הוא מדבר, עוטף לך את זה יותר, הוא יותר פוליטיקאי. הוא אומר לך את האמת בפנים. הוא אומר לך, אתה רוצה שאני חייב בשלום ובשקט? בלי כיבוש. אם תצא מפה, יהיה שקט. זה הסיפור! אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה וחוזרים מיד. חזרנו בשבועות האחרונים, הסתמן כי הברית בין המשטר האיראני לבין משטרו של ניקולס מדורו בוונצואלה הולכת ומתהדקת, כשברקע הסנקציות האמריקניות על שתי המדינות והאיבה המשותפת לארצות הברית. אנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב לשגריר וונצואלה לישראל, רבי פינחס ברנר, אמבסדור אוף וונצואלה אין ישראל. הלו אנד גוד איבנינג. הלו, גוד איבנינג טו יו אנד טו יור אודיאנס. Thank you very much for inviting me. Thank you. Thank you for being with us. Can I start by asking you what brings a rabbi to be an ambassador to Israel? Well, it is really not a common event. However, I think it's a reflection of the amplitude of the openness of Venezuelan society, where there are basically no religious differences, no racial differences. It's a very open society, so that a government can choose a rabbi. And after all, we were, in our best of times, a very small percentage of the Venezuelan population. Mm-hmm. But yet, there were always doors that were open in government in every respect. Yes, I will just translate you to Hebrew with your permission. שאלתי את הרב, את השגריר, מה מושך או מה הפך רב להיות בעצם שגריר, שגריר לישראל, והוא אומר שזה בסך הכל משקף את הפתיחות של החברה בוונצואלה, שלמרות שהיהודים הם מיעוט, בוונצואלה עדיין הממשלה בוחרת ברב להיות שגריר. So let me start with the tough questions. We know that the diplomatic relations with Israel and Venezuela are on the rocky side since Prime Minister Netanyahu recognized in the opposition president Juan Guaido.
But not only that, we know also on close relations between Venezuela and Iran. Well, this is very, very troubling, of course. The fact that Venezuela has to import gasoline. First of all, we have to ask ourselves, why is that so? Venezuela has the largest reserves of oil in the world. So why do they have to import gasoline? It's just a sign that the present government just doesn't know how to run the industry. It basically destroyed it. So you have to import it. One can ask oneself, why import it from Iran? Iran is so far away. Maybe there are other sources for it. In addition, also, Iran is a rogue state. It is spreads terror throughout the world. Hamas, we know who's behind Hamas. So why import a problem that is really of the Persian Gulf into the Caribbean? It's very troubling, of course. There were many flights from Mahan Air lately, I think something like 24 flights in the course of a month or so, from Iran to Venezuela. It's a very far distance. What are they bringing? These ships that are bringing gasoline. So let me just translate you for let me just translate you. Translate you. I'm sorry for one second. שאלתי את השגריר, בעצם כולנו יודעים שהיחסים בין ישראל לבין איראן עלו על, בין ישראל, סליחה, לוונצואלה, עלו על סרטון, לאור העובדה שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, תמך בנשיא האופוזיציה, חואן גווידו, למעשה עלה שם סוג של רודן חדש, וזה שיבש את היחסים. אנחנו גם יודעים על היחסים המאוד קרובים של איראן ווונצואלה. אז רציתי לדעת מה יש לו לומר, והוא אומר שאין ספק שזה בהחלט מאוד מדאיג, ונצואלה מייבט נפט, מייבט דלק מאיראן, ואחת השאלות הנשאלות היא למה, כשוונצואלה יש בה את מאגר הנפט הכי גדול בעולם, למה להרחיק עד איראן? והוא גם אומר, איראן שאנחנו יודעים שהיא מממנת טרור וגם מממנת את חמאס, למה למעשה לייבא נפט כל כך מרחוק? Yes, so please continue. Well, I want to open a parenthesis because you mentioned about the diplomatic relations. Diplomatic relations between Venezuela and Israel were severed by Venezuela, by the previous president Chavez, I believe in the year 2009. However, the government, or the legitimate government of President Guaido, wants to reestablish relations with Venezuela, with Israel, because let's not forget that Venezuela was one of the countries that voted for the establishment of the State of Israel. It had its embassy in Jerusalem until the year, I think, 1980, when a number of countries moved their embassies elsewhere. Some say because of pressures of the church. Who knows what happened then? Mm-hmm. So actually, we would like to reestablish relations once again, and we would certainly consider in a very positive manner to reestablish the embassy where it originally was, in the city of Jerusalem, where it belongs. So let me just translate you for one second. אומר השגריר, היחסים בין ישראל לוונצואלה באמת בהחלט עלו על סרטון כשהנשיא אוגו צ'אבס עלה לשלטון, אבל הנשיא הנוכחי גווידו רוצה לשקם את היחסים, ובוא לא נשכח, הוא אומר שוונצואלה הצביע בעד הקמת מדינת ישראל, והוא גם אומר שעד 1980 השגרירות של ונצואלה הייתה בירושלים, כמו הרבה מדינות אחרות, ורק אחר כך הוא עברה לתל אביב, והוא אומר שהם שוקלים להעביר שוב את השגרירות לירושלים. So I want to ask you, Ambassador, when you say we are considering to move the embassy to Jerusalem, what do you mean by that? I mean, do you have discussions about it? Is it serious move to move the embassy to Jerusalem? My friend, I'm a serious individual. If I tell you we're considering, obviously we're considering. It is a package deal. We have to establish the relationship, and we will then see, as I say, very favorably to move the embassy to Jerusalem. You know, we can't evaluate everything beforehand, but this is certainly in the back of our mind. We want to go back to where Israel and Venezuela were in the very inception of the establishment of the State of Israel. And bear in mind also that Venezuela has very
talented people that unfortunately many of them are outside of Venezuela right now because of the difficult situation. And there could be a tremendous partnership between Venezuela and Israel. Mm-hmm. Venezuela will need a lot of the expertise of Israel in questions of security, which right now are very important in Venezuela. Mm-hmm. So okay. that we are very interested in this relationship. Yes, I will just translate you for one second. שאלתי את השגריר, האם בעצם יש כוונות רציניות להעברת השגרירות לירושלים, והוא אומר, כן, אנחנו מאוד רציניים, יש דיונים בעניין הזה, אנחנו דנים כל הזמן בהעברת השגרירות, אנחנו מעוניינים בשיקום היחסים, אנחנו יכולים רק להרוויח מכל מה שיש לישראל להציע, בטח בהיבטים הביטחוניים, ונצואלה, כפי שאת יודעת, זקוקה גם לעזרה של ישראל בעניינים הביטחוניים. But I just want to ask you another question about the recent news. Only today we've read that Venezuelan military will escort Iranian tankers delivering patrol to Venezuela to prevent any attempt by the U.S. to stop them. So if you want to elaborate about that. You know, whether the United States will stop the shipment of oil to Venezuela, the shipment of gasoline, supposedly, yes or no, I think you have to ask the ambassador of the United States. We cannot foretell what they're going to do. But we are very worried by the fact that you are importing a conflict, a world conflict, into the Caribbean again, in addition to all the other problems. Because Venezuela could very well have acquired gasoline, if it needed, from a different source. Why look for Iran, a rogue state? You know, Venezuela has ties with Russia, with China, mm-hmm. as with different countries that are not viewed as the best in the world. Mm-hmm. But Iran is certainly not in a good list. To the contrary, it may be it's a theocracy. Mm-hmm. Which other country in the world is Israel a theocracy? Is the United States a theocracy? Venezuela is not a theocracy. As a matter of fact, the left-leaning government is probably atheist. That's mm-hmm. their mode of thinking. Mm-hmm. So where do we get to come to Iran? אוקיי, okay, I will just translate you, אומר לנו, שאלתי את השגריר למעשה על החדשות האחרונות שהתפרסמו ממש היום, שכוחות צבאיים של ונצואלה הולכים ללוות מחליות דלק איראניות לתוך ונצואלה, ולמה בעצם הדבר הזה קורה, והוא אומר, אנחנו לא יודעים איך ארצות הברית תגיב, איך הנשיא טראמפ יגיב לדבר הזה, כי כידוע יש סנקציות שמוטלות גם על איראן וגם על ונצואלה, אבל הוא חוזר ואומר, יש לנו יחסים גם עם רוסיה, גם עם סין, ואיראן כידוע לכם מתיאוקרטיה. אוקיי, רבי פנחס ברנר, אמבסדור of Venezuela to Israel, I want to thank you so much for this interview. I think you gave us a headline today about considering moving the embassy to Jerusalem. Thank you so much for this interview and stay safe there in the United States. You too, and I want to wish a very Yom Yerushalayim Sameach tomorrow to every Jew in every place of the world for the reunited Jerusalem for the first time after 2,000 years of exile, after 1967, we once again have a reunited Jerusalem. So Chag Sameach and Yom Yerushalayim. Thank you so much. Thank you so much for this interview. כן, הוא החל לכולנו, את זה הבנתם, יום ירושלים שמח, וגם הוסיף איזה יופי שאחרי 2,000 שנות גלות, סוף סוף ירושלים אוחדה לה יחדיו. רעיון מעורר אופטימיות לעתיד. כאמור, אנחנו נשארים עם יום ירושלים. צוות מיוחד מטעם עיריית ירושלים מופקד לפני 20 שנה על משימת תכנון אסטרטגית. כך תראה עיר הבירה בשנת 2020. כמה מהסעיפים הללו אכן באו לכדי ביצוע. שלום לחגית משה, סגנית העיר ירושלים. שלום. שלום, חג שמח. כן, חג שמח. את בטח מתרוצצת כל היום בין אירועים ותקסים. כן. השנה קצת פחות, כי הכל בזומים גם ברחובות יש שמחה וריקודים, אבל לא כמו שאנחנו רגילים בכל שנה, אבל כן, שנה הבאה זה כבר יראה אחרת. כן, אז דיברנו באמת על אותה תוכנית מתאר שנתנו לעיר למעשה לפני 20 שנה. אחד מהמטרות היו הקמת רכבת מתל אביב לירושלים שעמדו בדבר הזה, וגם רכבת קלה, אבל יש גם עוד
כל מיני נושאים שלא טופלו, כמו מיגור העוני לצורך העניין. אחד המטרות שיש לנו בייחוד העיר, באמת ירושלים התפתחה מאוד, היא גדלה, אנחנו מדברים על 920 אלף תושבים בעיר ירושלים, בעצם 10% מתושבי מדינת ישראל גרים בירושלים. זה לא מעט, זו העיר הצעירה ביותר, זו העיר היהודית הגדולה ביותר במדינת ישראל, עם מערכת החינוך ומספר התלמידים, 280 אלף תלמידים לומדים במערכת החינוך בירושלים, באמת בסדר גודל מאוד מאוד משמעותי, כשכתבו את תוכנית המתאר לא תיארו שכך תיראה ירושלים, אז באמת עמדו ברוב המטרות הגדולות של רכבות וכבישים והקשר לתל אביב, הרכבת לתל אביב. בנושא העוני באמת זו סוגיה שאנחנו מתמודדים איתה, מכיוון שהאוכלוסייה בירושלים היא מאוד מגוונת, ואנחנו, אחד היעדים שראש העיר המופלא שלנו לקח על עצמו, יחד עם הנהלת העיר, זה באמת לראות איך אנחנו מצמצמים את הפערים החברתיים ואת צמצום העוני, ואני חושבת שאנחנו בדרך הטובה. ובואי באמת נדבר קצת על אתגרים עכשיו בצל מגפת הקורונה, כי אין כרגע טיסות לישראל, אני מניחה שהתיירים, אני לא יודעת מתי הם ישובו לפקוד את העיר ירושלים, איך אתם מתכננים להתמודד עם האתגרים האלו? אנחנו הקמנו קניון וירטואלי לעסקים, עסקים קטנים. אנחנו בעצם מאוד מאוד מנסים להחזיר חזרה את השגרה, אחרי תקופת הקורונה, כי לפני הקורונה היינו באיזושהי עדנה תרבותית וכלכלית בירושלים. בירושלים היו 4 מיליון לינות בבתי מלון. מספר בתי המלון בירושלים הוא כמעט יותר עבר את העיר אילת, שהיא עיר התיירות הגדולה ביותר. זאת אומרת, אנחנו באמת היינו באיזשהו מקום מאוד מאוד גבוה, והקורונה באה וטרפה את הקלפים. אני חושבת שאחד היעדים כרגע זה לחזור חזרה לכלכלה, לכל העסקים הקטנים שצריכים לקבל מענה, ואנחנו עכשיו כרגע זה המוקד. כן. זו איזושהי שגרה. כשהתקופה הייתה לא פשוטה, לא רק מההיבט התיירותי והכלכלי, אלא גם מההיבט הבריאותי. כלומר, אנחנו זוכרים את כל השכונות בירושלים שנסגרו, היה סגר בשכונות מסוימות, היה פה לא פשוט. כן, אני פחות אהבתי את העניין של הסגר, גם התבטאתי בעניין. אבל אנחנו אחרי, אני חושבת שאנחנו נמצאים במקום אחר, וכרגע המטרה היא באמת לחזור לאיזושהי שגרה. כן, אז טוב, נאחל לך יום ירושלים שמח. חגית משה, סגנית ראש העיר ירושלים, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. תודה רבה. אנחנו עוברים לעניין הבא, אי אפשר לציין את יום ירושלים, יום שחרורה של ירושלים, בלי לדבר על תפקידה של חטיבת הראל במלחמת ששת הימים, שפרצה את הדרך לירושלים וכבשה את המבואות הצפוניים שלה. אחד מפורצי הדרך הוא אלוף משנה במילואים חגי מן, קצין המילואים של חטיבת הראל במלחמת ששת הימים, הוא נמצא עכשיו איתנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב, קצין המודיעין. כן, קצין המודיעין, אתה כן. אז מה באמת אתה זוכר מאותם ימים? זוכר היטב. זוכר את הימים, זוכר את השעות, זוכר את הדקות שבהם הבקענו את מערכי צפון ירושלים, את ההתגברות על מערכי האויב בצפון פרוזדור ירושלים, וההתייצבות בשעה יהודה וחסימת הציר בין ירושלים לרמלה, ובכך בעצם להשפיע מאוד על הניצחון שהתקרנו בה. איך זה באמת מרגיש בכל יום ירושלים, התחושה הזו שאתה היית ממשחררי העיר? הרגשה היא מצוינת, תמיד טוב להיזכר. צריך לזכור שאת החטיבה הוליך אלוף משנה הוביל, אלוף משנה אז במילואים, אורי בן ארי, שהיה מפקד החטיבה, ו הוא זכר ימים אחרים, הוא זכר את 48 כאשר לא הצליחו לפרוש את כל המוצבים, אבל הפעם, בתכנון טוב מאוד שלו, בהובלה מאוד מאוד מדויקת ובשליטה מלאה, אנחנו נכבוש גם את מוצבי הרדאר, גם את מוצבי שייח עבדל עזיז שאיימו על מבשרת ירושלים, ובחדירה מפתיעה נפתענו את האויב בציר שהאויב לא תכנן שאפשר לנוע בו, ואנחנו נענו עם פלוט טנקים, בפיקודו של צביקה דהב, מפקד הגדוד, הפתענו את האויב והצלחנו לחדור, בלי קרב, בשטח מאוד מאוד קשה, וזוכרים היטב יום יום, שעה שעה, אותה ניצחון. כן, ואתה כאשר מוטה גור הכריז הר הבית בידינו, אנחנו כבר היינו בדרך להתנחום. מדהים.
מדהים. ואתה תדליק היום אבוקה יחד עם מפקד חטיבת הראל הנוכחי, אלוף משנה אלעד שוורץ, בטקס הממלכתי של יום, נכון. של יום ירושלים בגבעת התחמושת. נכון מאוד. אלוף משנה אלעד שוורץ, מפקד החטיבה הנוכחי ואנוכי, נדליק ביחד את המשואה של הראל, של חטיבת הראל, וכמובן שזה התרגשות רבה מאוד. כן, אז זו ההזדמנות שלנו להודות לך על השירות הכל כך חשוב שלך ועל הסיפורים האלה שצריכים להמשיך גם לדורות הבאים. אלוף משנה במילואים, חגי מן, תודה רבה לך, תודה. תודה לכם ויום ירושלים שמח. יום ירושלים שמח. שלושה מלוחמי הצנחנים שהשתתפו בקרב על שחרור הר הבית נפגשו בשבוע שעבר בפעם הראשונה מאז מלחמת ששת הימים. השלושה, עזרא אורני, דני בירן וקורנל פולק, הניפו בהוראת המח"ט דאז מוטה גור את דגל ישראל על כיפת הזהב בהר הבית. הדגל הורד משם לאחר התערבות הדרג המדיני. יורם כהן פגש אותם, הנה קטע מסרטו שישודר מיד אחרינו בשבע ועשרים. הנה. אני לא יודע אם אתה מזהה אחרי כל כך הרבה שנים, אבל... דני, אתה זוכר? אני זוכר, אבל לא נזכר. לא נזכר. דני הרסב, דני בירמן. בטח, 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 בטח. אותי אתה זוכר? בוודאי, שלא. היית יותר קרוב אליי, לא? נכון, לא, אבל זאת אומרת, צמודים כל הזמן. ברור, ברור, ברור. כן, וואו. זה לא נורמלי, באמת. בא מוטה ואמר, תשימו את הדגל. כן, למי הוא אמר? הוא אמר לי ואמר לך. ואז הגענו לדלת ולא היה פתח וירית עם האוזי במנעול. אני יריתי. כן? ואמרת לי שהמנעול איתך. הנה המנעול. זה לא נורמלי. הנה המנעול. זה המנעול האורגינלי ופה סימן, הסימן של האוזי. אז נכנסנו ואז אמרתי אנחנו הראשונים שנכנסים עם נעליים לתוך מסגד עומר אחרי מאות בשנים. זה מוטה, זה אני, זה עמוס ירון שהיה קצין אג"ם של החטיבה ולימים היה אלוף, ראש אכ"א ומנכ"ל משרד הביטחון. אה, והנה זה פולק. הנה זה פולק. נראה אותו דבר, לא? מוטה נתן את ההוראה להוריד את הדגל? להוריד את הדגל. ואני הורדתי את הדגל. והוא הוריד את הדגל, אני הפעם הייתי מאחוריו. לקחתי אותו איתי. וכאן, פה משהו שחורה לי כל החיים. מה קרה? ביום שני שהשתחררנו, אני איש שהוא ישר, ישר ותמים. טמבל, לקחתי את הדגל, אמרתי, זה לא הדגל שלי, של הצבא, שמתי אותו במסעית של הציוד והלכתי. החזרת לאפסנאות? החזרתי, כן, כל הציוד. כל הציוד היה, זרקנו את כל הציוד. היה מסעית שם, וכל הציוד נזרק, כל הציוד נזרק על המסעית. ואני הססתי לקחת, אמרתי, זה של הצבא, אני לא יכול לקחת את זה. ושמתי את זה שם, טמבל שכמוני. אבל אני לא רוצה לנסות את זה עוד פעם. קיצור, לא יודעים איפה הדגל. אבל דגל בערימה, מה זה? חבר'ה, עשיתם לי את היום. זה כבר היה שווה. עשיתם לי את היום. אני רואה שאתה מתרגש מאוד. אני מאוד מתרגש, כי אתה יודע, זה, האגדה הולכת איתנו, וכל שנה שעוברת זה, כל הסיפור מתעצם, מתעצם, מתעצם. המעמד ההיסטורי הזה, הוא לא הולך אלא הוא ממש מתעצם. וזה, עכשיו שאנחנו נפגשים, אני מרגיש את, את הרגע ההוא, כמו שאומרים. את כל מה שעבר עליי אז. אתה... אף פעם לא דיברת על זה. לא, אני לא... לא התראיינת ולא... אני ממש לא התראיינתי ואני שונא את האגדות של לוחמים. זה כמו לוחמים, כמו דייגים, איזה דג הוא תפס. אני שונא את זה. אז מה קרה עכשיו? כלום. עכשיו זה... המעמד הגיע. ואמרתי שזה בסדר, אבל לא רוצה לפאר את העניין מעבר לכל אחד מה שהוא מרגיש. מוטה היה נחרץ, לתלות אותו על כיפת הזהב. אני לא התווכחתי עם כלום, אני ראיתי בזה איזשהו אקט לגיטימי. אתה כבשת, אתה שם את הדגל איפה שבא לך. זה הפריע לך שניתנה הפקודה להוריד אותו מלמעלה? מאוד הפריע לי. גם באותו רגע? כן, הפריע לי מפני שזה איזשהו אקט של קנייה, של רגרסיה.
אתה כבר לא הריבון, אתה מתחיל להתחשב. כל האנשים שם שהיו, הם לא היו, הם לא ציפו לדבר הזה בכלל. יש טמפל. אני עמדתי פה. כשעשו את התמונה הזאת, אני עמדתי פה. זה על הר הזיתים. ואני על ידך. אני אספר לך משהו הזוי, וזה באמת הזוי. היו חבורה של אנשים דתיים שבוע קודם, וכשהיינו בפרדסים ליד התעשייה האווירית, והם התחילו לרקוד ולשיר בשבוע הבא בירושלים, בשבוע הבא בירושלים הכבושה. ואני אמרתי, אנשים האלה... המשוחררת יש מישהו. לא, אז הם לא. בירושלים... ורקדו בשבוע הבא בירושלים, שבוע הבא בירושלים, ועשו אורה, ורקדו כל זה. ואני אמרתי, האנשים האלה פסיכים. מה אם שאנחנו הולכים לצלוח בלריש? הם פסיכים. וכך היה, שבוע אחרי זה, היינו בירושלים. אין ציון ובונה ירושלים! כן, כאמור, הסרט המלא של יורם כהן ישודר מיד אחרינו ב-7:20. אנחנו חוזרים אליך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, ואנחנו בעצם מסתכלים על המציאות כרגע בגבול לבנון. ביום ראשון נציין 20 שנה למעשה ליציאה מלבנון, והמצב שם עדיין לא בטוח לצערנו. כן, אם נסתכל על כל המרחב הזה של הזירה הצפונית, למעשה אפשר לחלק אותה לשלושה חלקים. חלק אחד, לבנון עצמה כמדינה, חלק השני זה סוריה, עד כמה מדינה, תכף נדבר על זה מילה או שתיים, וכמובן בעורף נושפת זאת איראן. אם נסתכל על כל המרחב כולו, נוכל להסתכל על כמה וכמה נקודות. ראשית, לבנון, היא לא כל כך שולטת בלשון המעטה במה שנעשה משטחה. עצם העובדה שחדרו כאן, כמה וכמה סודנים, רק אתן לך את הדוגמה של יום שני האחרון, שחודרים לשטח ישראל שני סודנים. בצהרי היום הם פוטרו ממסעדה בבירות. גם שם הם עבדו על מחיר של פרוטות. לא הייתה להם שום אפשרות אחרת, לא שום מקור פרנסה אחר, הם עושים דרכם דרומה, מנסים למצוא מקלט בישראל. זו דוגמה אחת. הדוגמה השנייה יותר חמורה, סיפורו של רועי הצאן. אני יכול להביא כאן הערב הזה בפעם הראשונה את הסיפור המלא. זה לא היה סתם רועי צאן תמים, שכוח של גולני שנפרש שם באזור הזה, בקו הכחול, ירה בו. מסתבר שמאחורי רועי הצאן התמים הזה, עומד אדם שבידיו מכשירי קשר, והוא משדר כל מה שהוא רואה וכל מה שהוא שומע בשטח. לאמור, אם לישראל יש אמצעים כאלו ואחרים, שתצפיתנים, תצפיתניות, שפרוסים על פני כל קו הגבול, החיזבאללה נוהג בחוכמה פשוטה, בחוכמת ההמונים. לוקח את הרועי הזה, שולח אותו לראות כביכול את הצאן, מאחוריו מישהו שמסביר לו איכן נמצא מוצב של צהל, איך מתנהלת השיירה של צהל, וכל הדוגמה הזאת. זאת באשר ללבנון. סוריה, מסתבר שהתמונה שם הרבה יותר רחבה. בסוריה, האיראנים אמנם עוזבים, אבל הצבא הסורי הולך ומצטייד באמצעים טכנולוגיים. דבר שמאוד מטריד ראשי מערכת הביטחון שלנו. גם מעמדו של נסראללה מתחזק מאוד, לא רק בגלל החיסול של סולימני, אלא בשל העובדה שהוא מאוד מאוד מקורב לאסד. אסד מבחינתנו, הבנתי הפשוטה, לא רצוי במדינת ישראל. כן. שכן הקישור שלו וההזדהות שלו עם החיזבאללה, עם הג'יהאד בכללותו, היא מאוד מאוד עמוקה, החשיבה שלו. כן. ולכן הוא כל הזמן ינסה לנטרל בינינו לבין בינינו לבין כל הגורמים האחרים. כן, ציר הרשע... ועכשיו מתברר גם שארצות הברית עומדת מאחורי חיסולו של יורש מנהיג דאש. כן, זה עוד דוגמה אחת. בשקט בשקט, ליטל, 40 פיגועים קיים דאש רק בחודש האחרון. 40 פיגועים. זה דבר שלא הגיע לתקשורת. ארצות הברית מאוד מהלכת אימים על כל מה שנעשה באיראן. האיראנים מסתכלים עכשיו על חודש נובמבר, אם יהיה להם נשיא אחר, הם מסתכלים על טראמפ כמשוגע, והוא אומר ועושה. החיסול של סולימני הפתיע אותם לחלוטין, אין איש שמסוגל היום להיכנס לנעליו של סולימני, ועצם העובדה שגם היורה שלו מושווה ברמה אחת, אסמאעיל כעני, זה שמו, מושווה ברמה אחת עם מנהיג חיזבאללה, עם נסראללה, כבר מלמדת על העובדה. תמיד היה מדרג מאוד גבוה של סולימני, מתחתיו ככה וככה, ובמקום העשירי, 12, נסראללה. ברגע שמשווים את שניהם, לומדים על איכותה של הפעולה האמריקנית, ולומדים גם על המצב של איראן. איראן במצב כלכלי מאוד ירוד, מצב בריאותי מאוד ירוד,
התסיסה בתוך העם מאוד גדולה, אבל יחד עם זה שלא נתבלבל. כמו שלישון השיר של נעמי שמר על הכנרת, ב-1992, הכל פתוח, כן. אבל הכל עוד אפשרי. הכל פתוח עכשיו למסע ומתן, אבל הכל אפשרי מבחינתם, שהם יכולים לפרוץ ביום אחד. לכן המוכנות הגדולה, לכן צה"ל, אלוף פיקוד הצפון, מוביל עכשיו תוכנית שנקראת רף צפוני, mm-hmm. שבה בתוכנית הזאת כל גדודי החיר של צה"ל יתאמנו, מי שלא יהיה מוכן, מי שלא יהיה מוכשר, יוזז דרומה. כן, כאמור, הפוקוס שלנו עדיין שם בצפון. קובי פינקלר, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה. שבת שלום. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נעסוק בהרחבה בציון 20 שנה לנסיגה מלבנון. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. עומר קינן, חוקר סוציולוגיה והיסטוריה. שלום, ערב טוב לך, שלום עומר. לך, עומר, רק השבוע ציינו 49 שנים לאותה הפגנה היסטורית של הפנתרים השחורים ב-18 במאי 71 בירושלים, וזה מעניין שעם חלק מהדברים שהם נאבקו עליהם אז, אנחנו ממשיכים להיאבק כאן בחברה הישראלית עד היום. זה מאוד מחבר אותי לפוסט שאתה מפרסם אתמול בפייסבוק, נתונים שנוגעים לקהילה היהודית במרוקו, לבני הקהילה ממרוקו, שההורים שלהם היגרו למונטריאול. מה אתה בודק, מה מצאת? הפדרציה היהודית של מונטריאול מפרסמת אחת לעשור דוח מפורט על מצב הקהילה היהודית. ב-2011, לפני 9 שנים, היא פרסמה דוח מיוחד עם נתונים לגבי הקהילה היהודית, והדגישה עם דוח מיוחד לגבי הקהילה היהודית ספרדית, מה שקרוי אצלנו בעגה הישראלית, המזרחים. כן. עכשיו, אנחנו מדברים בעיקר ברובם על יוצאי מרוקו, שהיגרו מערים שהיו בשלטון צרפתי, קזבלנקה, פס, מרקש וכו'. אותם ערים היו בהם למעשה בתי ספר צרפתיים פרטיים, היו בהם רשת בתי ספר אליאנס, שלימדו בשפה הצרפתית, mm-hmm. וגם היו בתי ספר של עוזר התורה, שבעצם לימדו את יוצאי מרוקו שהיו יותר מחוברים לדת. שאם אני אנסה ככה למקד ולחבר יותר, לכוון יותר, לאן אנחנו רוצים בעצם להגיע בדיון הזה, זה מה קרה איתם בסופו של דבר עם בני הקהילה ממרוקו, שעזבו למונטריאול, מבחינת הישגים באקדמיה, בהתבססות הכלכלית שלהם בסופו של דבר, ותמונת המצב מנגד, אל מול מה שקרה כאן בישראל עם בני העלייה הזאת. תראה, בנתונים של מונטריאול, אני ראיתי נתונים שלא ראיתי 20 שנה, שאני קורא ספרים, לא ראיתי דבר כזה. Mm-hmm. מה שקרה בפועל זה שאני, לא רק שהקהילה היהודית הספרדית של יוצאי מרוקו, עקפה כמעט בכפול את מספר המרוויחים $100,000 ומעלה לחודש. לא רק שהיא עקפה אותם ברמת ההשכלה בכל קנה מידה אפשרי, אלא היא עקפה גם את הקהילה האשכנזית. עכשיו, אני לא בא להגיד שהקהילה שיוצא מרוקו הם פחות טובים. מה שאני מנסה להגיד פה, שזה, מה שהדהים אותי, זה העובדה שהקהילה האשכנזית ברובה הגירה ממזרח אירופה בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. זאת אומרת, מדובר בהגירה שהיא דור רביעי כבר בקנדה. Mm-hmm. ההגירה של יוצאי מרוקו, ברובה הם ילידי מרוקו, זאת אומרת, הם, במילים אחרות, הגירה מאוד מאוד טריה, שנמצא שם 40 שנה בממוצע. עכשיו, ואותו דור, אתה אומר, בעצם אותו דור שהגר לשם הצליח לעשות את הזינוק? לא ראיתי דבר כזה מעולם. לא ראיתי דבר כזה, כן. אני מאות ספרים שחקרתי, אמיר, ואני חייב להגיד לך שאותם הנתונים ראיתי גם בצרפת לגבי יוצאי צפון אפריקה, אבל פה ההבדל הוא שעצם העובדה שאחוז בעלי השכלה על תיכונית בקרב הספרדים עקפה את האשכנזים שנמצאים שם 4 דורות, ויוצאי מרוקו נמצאים שם בקושי נחתו מהמטוס. זאת אומרת, מהרגע שהם נחתו מהמטוס, אתה יודע, מקזבלנקה, מאותם ערים במרוקו, שבאמת היה בהם השפעה מערבית מאוד מאוד גדולה, חשוב לציין, הם כנראה מהרגע שהם נחתו למטוס, וחשבו לאן שולחים את הילדים שלהם לאוניברסיטה, לאיזו אוניברסיטה הם שולחים אותה. עכשיו, לקראת הרעיון היום, דיברתי עם בחור שנולד במונטריאול, יהודי מרוקאי, ואני יכול להראות לך פה דוח שהוא שלח לי של הקהילה היהודית. אתה רואה פה מאות רופאים עם שמות דוקטור אלפסי, דוקטור דהן, דוקטור טולדן, או דוקטור בן זזון, דוקטור
אני יודע כל מיני שמות, אני לא מבין כל כך בשביל. הרוח אבל ברורה, אתה אומר בעצם רוב הקהילה... מאות שמות שמותאים, זאת אומרת, יש פה משהו ש... אני בכל תקופת חיי לא ראיתי מספר כזה, שקופים רופאים יוצאי מרוקו, לא בבית חולים רמב"ם ולא בבית חולים תל השומר ולא בבית חולים סורוקה. אז בוא תנסה בכל זאת לנסות להסביר את הפער הזה. למה אנשים שהיגרו לשם הצליחו בצורה כזאת גורפת? וכאן אנחנו מדברים עד היום, מתמודדים עד היום עם הפער הזה. תראה, גם בצרפת הנתונים הם דומים. יוצאי מרוקו ויוצאי אלג'יריה ויוצאי טוניסיה הם בטופ של החברה מבחינה כלכלית חברתית. אני יכול לספר לך שהמגזין הצרפתי הכי נחשב בתחום הכלכלה, צ'אלנס, פרסם את רשימת 500 האנשים העשירים בצרפת. 28 מתוכם, כלומר כמעט 6% יהודים מצפון אפריקה. מדהים. עכשיו הם 0.7 באוכלוסייה, זאת אומרת, פי 10 מהיחס שלהם באוכלוסייה, והם דור ראשון, זאת אומרת, זה לא מדובר פה על אנשים שהם 4 דורות בצרפת, זה מדובר על אנשים שרק ירדו מהמטוס, ואנחנו רואים אותם מטפסים לפסגה הכלכלית, אנחנו רואים אותם מטפסים לפסגה האקדמית, אנחנו רואים אותם בתור רופאים, אנחנו רואים אותם בתור מנכלים, אותו בחור שדיברתי איתו ממונטריאול, יהודי מרוקאי, אבל ברשימה הזאת בכלל רוב הרופאים המרוקאים לא מופיעים, זאת אומרת, זה רק המאות רופאים יוצאי מרוקו, זה רק חלקית. וכשאתה שומע את ההסבר שניתן כאן בישראל, העובדה שכשעולי מרוקו הגיעו לכאן, אז המדינה הייתה בראשית דרכה, ומטבע הדברים, כל המאמצים וכל המשאבים היו מאוד מאוד חסרים, והקמה של עיירות הפיתוח, ואנחנו מכירים את ההסברים שאנחנו מתמודדים איתם כמעט בכל שנה כשאנחנו רואים את הנתונים. אז מה משיבים לדבר הזה? תראה, אחד, אפשר לחלק את התשובות שקיבלתי לשני קטגוריות. יש אנשים שאומרים, טוב, החלק המשכיל יותר שלא יודע מרוקו הגיע לקנדה וצרפת, והמעמד הנמוך הגיע לישראל. חלק שני אומר, אנחנו אמרנו לכם כל השנים, שבעצם אנחנו סובלים פה מאפליה, מגזענות, מחוסר באפשרויות. עכשיו, אני חושב שהתשובה היא... למה שחוקרים, סליחה, אומר, למה שחוקרים מגדירים כהסללה, כלומר, את בני עדות המזרח ידעו להסליל למקומות אחרים. נכון. קודם כל, יוצאי מרוקו ספציפית, אנחנו רואים לפי הנתונים שהבאתי פה, שהחלק העיקרי שלהם הגיע אחרי בשנות ה-60, זאת אומרת, זה לא היה בתקופת העלייה ההמונית, זה היה 13 שנים, אנחנו מדברים פה על מדינה שניצחה את צבאות ערב, אנחנו מדברים פה על מדינה שחיסלה את חיל האוויר המצרי תוך יום אחד. זו לא מדינה צעירה. הטיעון הקלוש הזה מהמציאות, התלוש מהמציאות שבעצם זו מדינה צעירה ובכלל זה נשאו טעויות, אני לא חושב שזאת הסיבה, ואני גם לא חושב שזאת הסיבה, שהסיבה היא שיהודי מרוקו המשכילים הגרו לקנדה מכמה סיבות. קודם כל, בנתונים שאנחנו רואים, יש פער בין האחוז ההשכלה של 2001 ל-2001, זאת אומרת, אנחנו רואים שאותם יהודים ספרדים, מה שקרוי יוצאי מרוקו, יוצאי לבנון ועיראק, הם רכשו את ההשכלה שלהם כבר שהם נמצאים בקנדה. זאת אומרת, חלק גדול מהם לא הגיעו משכילים. עכשיו, מה שסיפר לי אותו בחור שראיינתי אותו, ואני מעדיף לא אמר את השם שלו, כי הוא בטח לא רוצה להיחשף, אמר לי, תראה, בקנדה אשכנזים אמנם התנסעו מעלינו בהתחלה, אבל הם לא היו הקובעים. זאת אומרת, הקנדי הנוצרי לא יודע להבדיל בין יהודי מרוקאי ליהודי פולני. אולי זה היה המזל שלהם. אז הוא אומר, אז אנחנו, מה שנקרא, באנו רעבים, במרכאות, וזה הספיק בשביל ההצלחה במקרה הזה. חטפנו את כל הפירות, והצלחנו לעקוף אותם תוך דור אחד במספר הרופאים. אנחנו רואים פה שאחוז, אפילו באחוז העוני, בקרב ספרדים יותר נמוך מבקרב אשכנזים, זה דבר שהדהים אותי, כי הם נמצאים שם 4 דורות ברובם. ואני עכשיו... ממליץ, עומר, לסיום שיחתנו, להגיע לפוסט שלך, לקרוא את הנתונים בהחלט, שהם פשוט מדהימים במספרים. יהיו עוד הרבה פוסטים כאלו, והמון נתונים. אני מזמין את כולם לפייסבוק שלי, אנחנו נצרב גם נתונים מצרפת, גם מקנדה, גם ממדינות אחרות שהגרו אליהם יוצאי מרוקו. ובאמת, אם הדוח הזה מסמל משהו, זה בעצם אני חושב שאני... תמיד חינכו אותי שבעצם מי שרוצה מצליח. אתה יודע, יש את הסטיגמה הזו של אכלו לי, שתו לי, שמדביקים על המזרחים עכשיו. כשאני קורא את הדוח הזה, אני כסבא שלי שבא מבוקרשט ברומניה, הוא לא היה בהכרח בא מרקע סוציו-אקונומי יותר גבוה מהיהודים בקזבלנקה, שהדירו צרפתית וספרדית, כן. ולמדו באליאנס. זאת אומרת, הוא בא אפילו במידה מסוימת, הוא בא עם פחות השכלה, ועדיין הנכדים של אותם, של יוצאי רומניה, כמו סבא שלי, ויוצאי פולין, ויוצאי הונגריה בישראל, באמת נהנו פה כנראה מיתרונות מסוימים שגרמו להם
להפוך לאליטה הכלכלית, ובו זמנית להפוך את יוצאי ארצות ערב למעמד הנמוך לצערי. זה קשה, זה משפט קשה, אבל צריך לדעת להתמודד גם עם המספרים והנתונים האלה. עומר קינן, חוקר סוציולוגיה והיסטוריה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לך. יותר משבוע נמשך המצוד של כוחות הביטחון אחר המחבל שרצח את לוחם סיירת גולני, סמל ראשון עמית בן יגאל. אין בינתיים קצה חוט שמוביל אליו, והלל ביטון רוזן שוחח היום עם אביו, והנה הדברים שהוא שמע ממנו. הביאו לנו מקודם את רשימת החפצים שלו. אנחנו התפרקתי מהרשימה. דברים שהבאתי לו. תחשוב שאני סחפתי אותם ביד שלי, פתאום מביאים לי אותם, אבל בלי עמית. זה לא פשוט לי. אני במעמד מאוד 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 נמוך. אני עדיין לא מבין את הגודל של של האהבה של עם ישראל כלפינו, וכל כך הרבה סרטונים וחברים שלו מהילדות, מהנערות, מהתיכון, מכל התחנות שלו בחיים, ובמיוחד, במיוחד בצבא. במיוחד בצבא. ששם הוא בא לידי ביטוי בכל הכוח. אגב, הצילום של התפנית הגדולה של עמית, זה הצילום הזה. זה צילום שצולם ממש, זה צולם במסע פולין בטרבלינקה, וזה צילום שהגיע אליי, היה להם צלם שם וצילם אותו, ושלחו לי את התמונה הזאת, וביום שישי בערב דיברנו על התמונה הזאת, כי הייתה אצלי. ואז הוא אמר לי, יש לי בקשה אליך, אל תסרב לי. לחתום. סוגיית החתימה. החתימה זה דבר שהלך ועלה כל הזמן, ואמרה לי, זו חברה שהיא גם כמוני מורה, היא אמרה לי, ברוך, עם תמהיל וסולם ערכים כמו שלך, כאילו, מה ציפית שהבן שלך יעשה? מה ציפית? אז אתה יכול להיות גאה בזה שהוא הלך בדרך טובה, בדרך נכונה, בדרך של עשייה, ולמען ארץ ישראל, ולמען עם ישראל, ולמען צבא הגנה לישראל. וזה משהו שהוא הביא קודם כל לעמית ברמה האישית, הביא לו תוכן מאוד מאוד גדול. זה עשה לו מאוד מאוד טוב הצבא. הוא נהיה גבר. הילד המפונק שעושה טובה שהוא קם לבית ספר, פתאום הראשון שמורעל והראשון שמת על הצבא, הייתה צריך להיות איך הוא מנקה את הנשק, איך הוא מתייחס לנשק, לקומטה, בכל דבר, כל דבר ביראת כבוד, למדים שלו. נכנס בחולצה. הוא לא היה מסוגל שזה יהיה מקומט, שזה צריך להיות כמו שצריך. וכשאני אמרתי לו, למה זה חשוב לך ככה? הוא אמר לי, כי אני הולך עם סמל. אני לובש מדי צהל. זה היה הילד. עמית בן יגאל. זהו, אנחנו סיימנו כאן, מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל. לפני שניפרד, הנה קטע מתוכנית שתשודר כאן מחר, ב7:15, 3 מלוחמי הצנחנים שהשתתפו בקרב על שחרור הר הבית, נפגשו בשבוע שעבר בפעם הראשונה מאז מלחמת ששת הימים. הנה.